איפה אבא? לאן הבא לך? לאן? לאיבוד. אבא לך לאיבוד? לא. לאן הבא לך? איפה הוא נמצא? בירושלים. בירושלים. עכשיו אלייך נעמי אופן שנמצאת באולפננו, אופן שנמצאת באולפננו בירושלים, בעלך נעצר במעצר מינהלי ולא שוחרר לפי החלטת השופט פלפל היום בבאר שבע. שלום לך. קשה לי בכלל לומר שאנחנו במדינה דמוקרטית, כשאני רואה מה הולך היום עם המעצר מנהלי. אני חושבת שלהגיד היום על מדינת ישראל דמוקרטית, זה בושה לדמוקרטיה. אבל את היית מקבלת הכרעה דמוקרטית? סליחה רגע, דיקטטורה כמו שיש היום, שלא נותנים לבן אדם אפילו לדעת על מה עצרו אותו, הוא לא יודע. איזה מין דבר זה שהוא לא יכול, העורך דין שלו לא יכול לומר, פה הייתי, פה לא הייתי, זה עשיתי, איזה מין דבר, זה הוא לא יודע על מה מאשימים אותו. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגלך, אל ינום שומרך, שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך.